יש צוות אמריקאי שאני בקשר איתו, בקשר עם, עם האנשים של ניצן אלון, אצל גלנט. אני פוגש את גל הירש, לפני שבועיים הייתי איתו. תשמע, אני באתי לעסקה כמושאל, כן? עניתי במוסד ומושאלתי. בוא באמת נדבר על ההתחלה, כי אתה אמרת לי פה בדרך שעסקאות סוגרים כמה שיותר מהר. משיכת זמן לא עוזרת לנו אף פעם, ומשיכת זמן לא מורידה מחירים. בדרך כלל זה מוסיפה מחירים. אתה חושב שאנחנו יכולנו בתחילת הדרך לצאת עם משהו שהוא זול יותר ממה שנצא איתו בסוף? אני חושב שההזדמנויות הגדולות היו בהתחלה. אנחנו בערב שבת מקבלים את האנשים האלה בחזרה אחרי כמעט 50 יום. התמהמהות, היא קודם כל, היא גומרת חלק מהחטופים. לא האמנתי אף פעם שלחץ צבאי יביא אותו לעסקה. לכל הטיקט של הסיפ של האירוע. אלה הנחות שהדהדו אותם והחזיקו מהם ואמצו אותם, שבמבחן החיים זה לא הוכיח את עצמו. אני חושב שאנשים המעיטו מהסיבולת שלו. האיש הזה היה בכלא 20 שנה. נכון. זה השם שלו משתרבב לעסקת שליט? בהחלט, אני זוכר את השם שלו. כשאני הגעתי, זה היה בשנה החמישית שהוא היה בשביל. אחרי שהתיווך הגרמני נכשל, ולפני כן תיווך מצרי נכשל, והיה דדלוק, ואז נתניהו קרא לי. וכל הזבבים האלה של 5 שנים, היו כמה דברים שהם היו קשיחים. המספר של המשוחררים מהקשיח מ-2006, ביום שהוא נחטף, וכל הוויכוח לאורך השנים היה מי בתוך הרשימה. אני לא זוכר דיון אחד שהיה, שאם כן סינואר, לא סינואר. רשימת האסירים שישוחררו בשלב הראשון של העסקה פורסמה כבר אמש. הנה כמה שמות בולטים. יחיא סינואר, מעורב בחטיפה וברצח החייל נחשון וקסמן, זכרו לברכה. בוא נגיד, השב"כ לא שיער איזה מנהיג הוא סינואר הולך להיות. אבל הוא היה 12 שנה שם. אתה יכול לתקן. מה גם שגם עלו רעיונות לתיקון. עלו הרבה רעיונות שהוא פסל את כולם. יחיא סינואר חי, לצערי הרב, כי מדינת ישראל החליטה שהיא לא רוצה לצאת להרפתקה ברצועת עזה. מה עם השיקולים של ראש הממשלה, אינני יודע. אני מצטרף למעט מאוד זמן לבתי משפחות החטופים. הרגשת שיש פוליטיזציה, ויצאת. היו שני אירועים שבלטו לי מאוד. הפגישה הראשונה של נתניהו והמשפחות, ששם פתאום הגיע מנכ״ל חוננו, שהוא גם אין לו משפחה, פתאום באופן מפתיע, נער אותך מגיע באופן מפתיע לתוך מחנה, ואתה גם נפגש עם ראש הממשלה, אבל הוא היה. ואחר כך הייתה פגישה נוספת, שגם כן הייתה בקריה, וגם שם ראיתי שיש בחירה, ויש גם תמיד גם הפגישות האלה עכשיו, עכשיו, עכשיו. יש לך הרבה שעות נתניהו. כן, יש לי הרבה שעות. כמה הרצון שלו ללכת למשהו משמעותי? אני חושב שנתניהו מבין שסוף המלחמה זה סוף שלו הפוליטי בצורה זו או אחרת. היום אין עסקה בלי הכרזה של הפסקת מלחמה. עכשיו, אין לי חצי הערה שלילית לנושאים בינותיים, אני הכיר את כולם. עדי ברנע, ניצן אלון, רונן בר, אני בטוח שהם עושים הכל, ואני בטוח שהלב שלהם נמצא במקום הנכון. שהם באמת רוצים לשחרר, והם באמת רוצים לעשות את זה, והם נמצאים בצד אילוצים והנחיות. לא פשוט. בכיר בצוות המסע ומתן אומר, הרחבת הפעולה ברפיח עלולה לבוא על חשבון החטופים. פעולה כזאת תגרום לסינואר להתבצר בעמדות שלו. אז אתה מקבל הצעה, זה הולך אליו, מחכים שבוע. עכשיו, בשבוע הזה מתחילים לחצים פוליטיים, מתחילים כל מיני הפרעות. אתה יכול להגיד, במזיד או לא במזיד. למשל, אם אתה באמצע מסע ומתן הורג את הילדים של אסמאעיל הנייה. 3 מבניו של הנייה וכמה מנכדיו חוסלו בתקיפה בעזה. אתה יכול להבין מה זה עושה למסע ומתן, למוטיבציה של הנייה שהוא בתור שליח. אתה אולי תרוויח הישג מקצועי ואתה מאבד נקודות במסע ומתן. ספר לי על נתניהו כאיש שלוקח החלטה. אני יכול להגיד שבמצבים של דריכות והמתנה לקראת החלטה של רגעים קריטיים במסע ומתן, ראש הממשלה לא פעל בצורה כזאת של זה, לסייע כבר את החלטה הנכונה של סינואר. הוא הקשה עליו, ומיום אחד חיבל במסע ומתן. וכל העניין של רפיח ורפיח ורפיח הם חלק מהסיפור. אנחנו ניכנס לרפיח ונחסל את גדודי החמה שם. זה היה CSE, שבשבת הוא יוצא, ואתה יודע, גם במהלך, ברגע הקריטי שמחכים לתשובה של חמאס. גורם מדיני מכחיש את הפרסומים שישראל הסכימה לסיום המלחמה, ואותו גורם מבטיח פעולה ברפיח בין אם תהיה עסקה ובין אם לא. הסיפור של מקור בכיר מדיני ביום שבת, זה חשף אותו. זה יותר מכל דבר אחר. אם מישהו הספקות, אז הנה בבקשה המקרה. זה כל מיני מהלכים שהתכלית שלהם היא בטח לא עוזרת, ואני חושב שהיא זדונית, והתפקיד שלה לקלקל
עוד לפני שמגיעה תשובה, כדי לא להתמודד עם תשובה חיובית. הדילמה להכריע בינו לבין האינטרס הלאומי הרחב, אז הוא מחליט את הרכבת עצמו. זה הסיפור, זה הטרגדיה שלו, שלנו, בעיקר שלנו, של כל הסיטואציה שלנו.